אנחנו לקראת פרשת כי תשא. פרשת כי תשא כתוב בסוף הפרשה, הרבה מה לדבר פה חטא העגל ולא חטא העגל, אבל אני דווקא אתמקד בסוף ונראה מה נוציא מפה. ואחד משה מדבר איתם ויתן על פניו מסווה. ובוא משה לפני אדוני לדבר איתו, יסיר את המסווה הצאתו ויצא ודיבר את בני ישראל את אשר יצווה. ראו בני ישראל את פני משה כי קראנו את פני משה, ושיב משה את המסווה על פניו עד בואו לדבר איתו. יש פה מילים שהן קצת קשות להבנה. אני אסביר לכם מה כתוב פה. הרעיון היה שהוא היה לו איזשהו כיסוי בגלל שהאור שלו היה קורא. אז כשהוא היה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אז זה היה פתוח, בלי כיסוי, מקבל את השפע האלוהי ואומר את זה לבני ישראל, את החוקים, מה שהשם אמר לו. עדיין זה בלי שום מסווה. ברגע שהוא מסיים לדבר איתם, הוא שם על עצמו את המסווה ומתנהל כרגיל עד שכן שם את המסווה כדי שזה לא... זה לא דבר שזה כאילו, זה רוחני, משהו רוחני, כל המילים האלה. תראה, קרן אור, כן, נכון, לא, קרן אור פנה וזה יש בכל דבר, נכון, דרש ודברים כאלה, אבל יש גם את הפשט. הפשט היה שהיה לו איזה קרינה של אור פנים, הם נבלו מפניו, כתוב פה. זה לפני זה לא אחרי. לא, אז עכשיו ככה, כשהאור תמיד היה לו אחרי חטא העגל שהוא ירד וכל הסיפור הזה, הוא היה לו פתאום קרינה רצינית של אור. עכשיו, כדי שלא יפעלו ממנו, הוא היה שם מסכה. כי אחרי עגל, עם ישראל... כן, הם ירדו במדרגה והוא נשאר במדרגה, זה ההסברים. אבל הרעיון הוא שהוא היה סוגר את עצמו במסווה, עד שהיה מדבר איתם דברי אלוקים, או כשהיה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. אבל כשהיה בבית, צועד, כל הדברים האלה, הדברים הרגילים, שהיה חוזר להיות רב רגיל, לא נביא שמביא חוקים, היה נשאר ככה עם המסווה, כי הוא לא רצה לראות חריג וגם לא רצה להפחית וכו'. בסדר? השאלה הנשאלת מכל הסיפור הזה, מה נפקא מינה? פשוט מאוד. מה רצו להגיד לנו פה? את המעלות של משה, יש לנו ספר שלם כמעט 4 חומשים, 4 ספרים שמראים לנו את המעלות שלו. אנחנו לא צריכים יותר בפסוקים שמראים שיש גם דברים יותר גדולים, שהקדוש ברוך הוא אומר עליו, לא כן עבדי משה בכל ביתים נאמנו, זה הרבה יותר מאשר שהקדוש ברוך הוא מעיד עליך, זה שכבר אין יותר טוב מזה. זה לא רבנים, הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו מגן עליו. זה הרבה יותר מאשר אור. גם אנחנו לא מתרגשים, אמורים להתרגש מדברים חיצוניים. אז מה רצו להגיד פה? וזה נקודה מעניינת. עכשיו תראו, יש בפרקי אבות משהו מעניין, ואני אקשר את זה לפה, כי זה מאוד מאוד קשור לפה. פרקי אבות פרק 6, זה ברייתא חיצונית שיש בה המון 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 מוסר. אז שנו חכמים בלשון המשנה וכולי. רבי מאיר אומר כל העוסק בתורה לשמה זוכה לדברים הרבה. אחד מהם כתוב אוהב את המקום, אוהב את הבריות, משמח את המקום, משמח את הבריות. אומר תלמיד רש"י, רב שמחה מויטרי, או כתוב רש"י אבל זה לא רש"י, אוהב את הבריות שמקרבן ומלמדן וגומלן טוב. פשוט. זה אוהב את הבריות, משמח את המקום, שמח את הבריות. למה נכתב משמח את המקום, שמח את הבריות, אוהב את המקום, אוהב את הבריות? נראה שזה קשור אחד בשני. זאת אומרת, כדי לאהוב את המקום, או לשמח את המקום, אתה צריך לאהוב את הבריות ולשמח את הבריות. ובאמת, רואים גמרא מפורשת במסכת יומא, בדף פ"ו, שם הגמרא אומרת, ואהבת את השם אלוקיך, שיש שם שמיים מתאהב על ידיך, שיהיה קורא ושונה ומשמש תלמידי חכמים, והם משאו ומתנו בנחת עם הבריות. מה הבריות אומרות עליו? אשרי אביו שלמדו תורה, אשרי רבו שלמדו תורה. עושה, כמו שאמרנו שבוע שעבר עם הבגדים, אז פה זה כבר עם הדברים אחרים, עם ההתנהגות, עם ההתנהלות שלו עם אנשים. לא ההתנהלות שלו כלפי שמיה, עם אנשים, בריות, תסתכלו. אוי להם, ואז מתהפכים גם על אנשים שלא לומדים, זה עובד הפוך, גם וואי חבל, הוא לא לומד, חבל, תראה מה יצא מהוא שכן למד. אוי להם לבריות שלא למדו תורה, פלוני שלמד תורה, ראו כמה נעים דרכיו, כמה מתוקנים מעשיו. עליו הכתוב אומר, ויאמר לי עבדי אתה ישראל אשר לך אתפאר. אבל מי שלא,
אותו דבר הפוך, בסדר, לא צריך לקרוא את הכל. הרעיון פה הוא כזה. כשאתה עם הקדוש ברוך הוא, אתה צריך באמת להתנהל כמו משה, נבואה, קדושה וכולי, עומד בתפילה, לא לזוז, לא לדבר, שום דבר. זה מול הקדוש ברוך הוא. אבל זה לא העיקר. העיקר זה איך אני מתנהל עם הבריות. וכבר איך שאני אתנהל עם הבריות, זה ישליך לי אוטומטית על הקדוש ברוך הוא. וזה בעצם מה שכתוב כאן בתורה. משה היה לו כיוון אור פנים, אבל כל החוכמה של משה, הוא לא משך את זה לאנשים. כשזה היה בעצם, זה הרעיון שעומד מאחורי הסיפור הזה. היו לו קדושה, היה לו תפרים גדולים מאוד, שאי אפשר היה לעמוד אפילו בפניהם, ככה כתוב בתורה. זה לא מראים, זה תשאיר בבית. כשאתה עם אנשים, שים על פניך מסווה. אל תתחיל להתרבן, אל תעשה כל מיני ענייני קדושה. את החומרות שלך, כמו שאומרים, שיר בבית, מולך, מול הקירות. ברגע שאתה עם הבריות, תוציא תשים מסווה, זאת אומרת, תשים, כל אחד שיקח את זה לאיך שהוא רואה, אבל ברעיון, איך שאתה מתנהג עם הקדוש ברוך הוא, אתה לא מתנהג ככה עם אנשים. ואם אתה מערבב את זה, אז אתה לא מקבל מה שכתוב פרקי אבות. זה לא משמח את המגיעים, זה לא משמח את הבריות, זה לא משמח את המקום. לא מקרבן, מה שקראתי בהתחלה, אם זה לא אוהב את הבריות, זה גם לא אוהב, לא עם המקום, זה הולך ביחד. זה דבר עצום. אתן לכם דוגמה, שהכנתי דוגמה, זה דוגמה מאוד פשוטה, אבל מאוד מעשית. עכשיו זה דיברנו כללי, אבל בואו נדבר תכלס, למה אני מתכוון. אני הולך עכשיו, הולך לבית של בן אדם. בן אדם הזמין אותי, אשתו טורחת, הכינה דברים. אני לא יודע עד כמה הוא מקפיד על הבד"ץ. בסדר? לא מקפיד על הבד"ץ, לא, וכו'. אנחנו מכירים את זה, זה יכול להיות במשפחה, יכול להיות שכנים, חברים. פורים עוד מעט מגיע. משלוחי מנות. מהסיפור הזה, מה שאני הולך להגיד לכם עכשיו, תראו מה נהיה מהמשלוחי מנות. במקום שיש 2 מנות בשר, כמו שכתוב בגמרא, בשר, יין, עגל, טילטה, חתיכת עגל, כל מיני כאלה בגמרא, זה נהיה ממתקים עלובים בהכשר הבד"ץ העדה החרדית. לאיפה הגענו? מאיפה שזה היה צריך להיות. עכשיו אוקיי, הרי מה המטרה של הדברים האלה? לשמח, משלוח מנות יש לרעהו, זה לשמח. אם אני מביא לו חבילת עדשים או קופסת טונה, אני לא יודע עד כמה הוא ישמח מזה, אבל זה הרעיון. איפה אנחנו צריכים לשים את המסווה פה? צריך לדעת איפה לשים את המסווה. מול בני אדם, אתה צריך להתנהג כמו בני אדם. כמה שהתקרבו אליך, אתה בדרך הנכונה. אם אתה מתרחק, אז כנראה שגם מהמקום אתה מתרחק. זה מה שכתוב פה בפרקי אבות, מה שקראתי בגמרא ביומא, מה הבריות אומרים עליו. לא צור מה הרבנים אומרים עליו, מה הבריות אומרות עליו. האנשים הפשוטים, שאתה הולך ברחוב. למה, מה קרה? מה הם קובעים? כן. כי סוף כל סוף, למה כל זה? לבריאות, בני ישראל, עם ישראל, האנשים הפשוטים. עם ישראל זה לא מורכב רק ממשה. משה בלי עם ישראל לא רואים. זה גם בפרשה שלנו רואים. פרשת כי תשא. אז הדוגמה הפשוטה זה כשאתה נכנס לתוך בית. ואתה יודע שהוא לא כזה מקפיד. לא משנה מה הצבע של הכיפה. יכול להיות גם הצבע של הכיפה הוא עם סרט, בלי סרט. אז הוא כבר אוכל הכשרים אחרים. השאלה אם אני יכול לאכול שם או לא. אז עכשיו ככה, יש דברי הרב עובדיה יוסף, זה לא רק, תכף אני אראה לכם גם כן אשכנזים, זה לא רק לספרדים ההלכה הזאת, זה גם לאשכנזים. תראו דברים שהוא מביא בשם השאגת אריה. כתוב בשם שאגת אריה, לשכיחה יבנה טרפות כמו קשירות, הכל הוא מחמת חומרות האחרונים, שהחמירו חומרות הרבה בבדיקת הריאה, ובאמת שהרבה האחרונים צפחו ככרוכיה, על שמאבדים ממון ישראל בחינם. זה שאגת אריה. שאגת אריה, עד כמה שאני יודע, היה אשכנזי למהדרין. רבי אריה לייב גינסבורג. גאון הגאונים, דרך אגב, הוא באמת היה מופלא. לא סתם במחמאה, זה באמת היה בן אדם, לא בגלל מה שהבאתי עכשיו, סתם באופן כללי, מי שמכיר, מכיר. בכל אופן, הרעיון הוא, הרב עובדיה פה מסכם פה, שוודאי שאדם שנכנס לתוך בית של זה יכול לאכול בלי חשש, אפילו שהוא יודע שהוא אוכל חלק, לא אוכל רבנות, זה כתוב פה, ולכן הבאתי לכם את זה כאן, סימן A,
הנה, מסקנה דדינה שיש להתיר למי שנזהר לחוק. שמעו, מסקנה דדינה, הנה קורא. מסקנה דדינה יש להתיר למי שנזהר לאכול בשר חלק בלבד, לסעוד על שולחנו של מי שאינו נזהר בזה, ואוכל בשר כשר מן הבא בידו. או שאני משקר עליכם, או שמה שכתוב פה זה... לפי מה שאתה אומר, אני נכנס לשחרר לחבר, לא שואל אותו מה ההשגחה של הבשר, אני משהו אחר. עכשיו זה לא רק... נכון, זה מה שכתוב פה, עכשיו אני אגיד לכם יותר מזה. זה לא רק הוא, גם הרב בן ציון כותב את זה בחלק ד' וזה, רק אני לא רציתי להתחיל להביא פה, לעשות פה שיעור הלכה. אני נצטרך בזה לעניין של המוסר. הלכת פה פצצה. נכון, בכוונה. ברור, בשביל מה אני פה? אני לא בא, זה עכשיו פורים אומנם, וליצנות זה דבר טוב, אבל הרעיון הוא תשמעו. אבל הפצצה מתקתקת. ברוך השם, עכשיו תשמעו מה אני רוצה לומר לכם. יש רמה, הפצצה היותר גדולה זה ברמה, אבל אני לא רוצה להכניס את כל זה פה, יש רמה מפורסם, זה דברים פשוטים, וגם הגר"א כותב שזה מסקנת כל הפוסקים, שספק ספקה, אפילו בחזקת איסור, זה סימן ק"י ביורדיה, סעיף ט'. אפילו בחזקת איסור לא מבררים אפילו. עכשיו, אפילו הגר"א אומר, זה מסקנת כל הפוסקים. עכשיו תקשיבו טוב, מה זה אומר? כל בשר שהוא רבנות, יש בעיות בסרחות. סרחה, אתם יודעים כמה ספקות יש עד שאתה תגיע לזה שזה אסור? הגמרא אומרת כסדרן מותר. מה זה כסדרן? מחלוקת בראשונים. מה זה ריאה? אז זה גם מחלוקת בראשונים. בכלל, מי אמר שיש סרחה בכלל? אתה מקבל בשר על השולחן, לא כל הבשר של הרבנות זה עם סרחה, אז יש לך ספק אחד אם בכלל יש סרחה. ואם זה לא עם סרחה, אז שמה זה בכלל סרחה שמותרת. ואם זה לא, זה במקום בכלל שמותר, כי גם זה יש חשבון. אז 3 ספקות כאלה פשוטות, מספיק 2, שזה להתיר איסור מהתורה לכתחילה בלי לברר. זה רמה. שוב אני מזכיר לכם, לא שולחן ערוך שהוא מקל וזה, לא. רמה וגר"א שהיה חסיד גדול, הוא אמר שזה דעת כל הפוסקים. אז עכשיו אין בעיה, להחמיר וזה, לשים, להוציא את המסווה, תוציא. אני לא בא לזלזל באף הכשר. תאכל, תעשה הכל, בבית שלך, עם אשתך, אם היא מוכנה לזה, אני לא יודע, כמובן, אם הוא יתחתן, יש כבר התאמה, בעניינים האלה תעשה. אתה רוצה עוד חומרות, להדליק 6 חנוכיות בחנוכה, ואפילו להדליק חנוכיה בפורים, תדליק. אבל, כשאתה נמצא אצל אנשים אחרים, זה כבר סרט אחר. זה להוציא, זה להכניס מצווה או להוציא מסווה, תלוי איך מסתכלים על זה, זה פשוט להיות בן אדם אחר. עכשיו זה מגובה הלכתית הדבר הזה. עכשיו מה קורה אם לא עושים את זה? אם לא עושים את זה, אוקיי, אני בוחר להחמיר על זה. אני לא רוצה... אני נכנסתי לבית חילוני, אני לא שואל אותו כלום. כן, גם לא. גם לא? הרוב פה בארץ זה קשה. אז הרוב פה בארץ זה קשה, אין פה טרפות. מי מוכר טרפות? גם אם זה טרפות, מי שמוכר טרפות, הולכים אחר הרוב. אני יכול להתכנס. אתה חייב ללכת אחר הרוב. למה אגב עכשיו תשמעו. נחמד, יש לו אוכל קשה. אם אתה לא יכול לאכול אצלו, אתה גם לא יכול לאכול את זה. יכול לסיים פה את 10 שעות. אשתך גם עונה, שם. עכשיו תקשיבו, אני לא רוצה להיכנס לזה, מי שירצה אחרי זה אני אראה את מה שצריך. הרעיון הוא ככה, אני רוצה לעשות משקל. אם באמת זה רק חומרה, כי זה רק חומרה, מדאורייתא ודאי ספק ספקה בכל התורה אנחנו משתמשים בזה, גם מי שאוכל בשר בדת העדה החרדית של החרדית, מביא את החרדי הכי חרדי בעדה החרדית, הוא עדיין צריך להסתמך על רוב. יש בעיות עם בדיקת סכין, כי אם נפסל אחד זה פוסל את הכל עד הזה, מערבבים את הכל. וגם, מה עם כל האיברים האחרים? למה לא בודקים? זה גם לסמוך על רוב. כי כל טרפה במוח, בלב, זה טרפה גמורה מהתורה. למה אני לא בודק? אף בד"ץ לא בודק. כי סומכים על הרוב, סומכים בפסקת כשרות, אז אתה עדיין סומך על הרוב. אז אם אתה עושה את זה, ואתה מהאנשים נפגעים, וזה יכול, זה בצדק, כי אסור לך, על פי ההלכה. אם זה היה הלכתי חזיר, בסדר, אסור, אין מה לעשות. אבל אם זה משהו שהוא רק חומרה, אל מול פגיעה של בן אדם אחר, ואהבת לך כמוך. יש פה בעיה של ואהבת לך כמוך. אתה לא תרצה שיעשו לך דבר כזה, ולכן אתה בבעיה. אז אתה צריך לקחת את זה לידיים. אני מצטער עליך. אתה יכול לסמוך עליי, אני אגיד לך, הראיתי לך פה את הספרים.